למה עכשיו עושים את ראש השנה של האילן? כי זה מהות העם היהודי. העם היהודי, שאתה רואה שחור, שאתה רואה ילד עצוב, שאתה רואה ילד חסר, שאתה רואה ילד שמרגיש שאין לי מזל, שאתה רואה ילד שמרגיש חסר ביטחון, שאתה רואה ילד שפגעו בו בכיתה, שאתה רואה ילד שמרגיש שאני לא כל כך יפה, אני לא כל כך יפה, או שאולי לא הולך לי, אולי לא טוב לי, אולי משהו לא מסתדר לי, אולי אני ואני ואני. שאתה רואה שחור לו, זה העם היהודי. עכשיו תאיר לו. עכשיו תחזק אותו. הייתי עכשיו באור עקיבא בשבעה. ולמזלי, באותו בלוק, גר אחד הבחורים האהובים עליי, מני אסרף. אז עליתי אליהם למעלה עם הילדים שלי, לעשות ברכות על המינים, שבעת המינים. ואמרתי להם, אתם יודעים, זה כל כך שאלה נצרכת. למה דווקא שעת שחור וערום, גמור, יבש, אנחנו מברכים עליו שהיום זה ראש השנה לאילן? אין ימים יותר יפים? לא, אומר הקדוש ברוך הוא, דווקא היום. דווקא שהוא שחור. דווקא שהוא יבש וערום. זה העם היהודי. העם היהודי זה עם שמהחושך יוצא לאור. זה מהיבש יוצא לרטוב. זה מהערום מתלבש. זה מהלמטה עולה למעלה. זה מהכלום עושה משהו. זה מהקושי למקום הגבוה ביותר בעולם. אמונתך בלילות. כל העניין זה להאמין בלילה. להאמין שקשה, שלא טוב לי, שקשה לי. שאני מרגישה שאני לבד בחיים. שאני מרגישה שאין מי שיתמוך בי. שאני מרגישה שעזבו אותי. שאני מרגישה שנטשו אותי. שאני מרגישה שאני אחרונה אצלו. שאני מרגישה שאני לא שווה אצלו. שאני מרגיש שאני כלום בשבילה. שאני מרגיש שהיא כבר רומסת אותי שנים. שאני מרגיש שהיא עשתה מני סמרטוט. שאני מרגיש שעשו מני סמרטוט. שאני מרגיש שמנצלים אותי. שפחות אוהבים אותי. שמייבשים אותי. שמנצלים אותי. שאני כבר לא שווה שום דבר. שאני כבר שבור, אני מרוסק. אני מתוסכל. אני כבר מרגיש ערום, יבש ושחור בחיים. וזה לא קל. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תיקח. תיקח את היום הזה. זה יום הכי מתוק. פתח את השכל. פתח את הלב. ותתחיל להאמין. תמתיק את הדינים הקשים. עכשיו זה ראש השנה על האילן. תלמד מהאילן מתי הוא חוגג. ביום הכי קשה תחגוג. כי אם עכשיו אתה חוגג שקשה לך, עכשיו המקשמים מהיום שתדעו. מהיום ט"ו בשבט. כל המקשמים שיש היום יורדים, וכל הגשם שיורד היום לשורש של העץ, מהמים האלה נהיים פירות בעוד כמה חודשים.